לדעת, תראה, לקלקל מאוד קל, לתקן יותר קשה. אז בסדר, זה לוקח קצת זמן, זה ייקח קצת זמן, אבל אני מאמינה בנו, וזה יקרה. אז מה צפוי להיות הערב כאמור בסוכה? אז אמורים להגיע אורחים מיוחדים, ביניהם הרב שניאור אשכנזי, והרב בני לאו, והרב אייל ורד, וגם הגברת איילת נחמיאס ורבין, חקית לשעבר ממפלגת העבודה, וגם רחלי מושקוביץ, שהיא סופרת ואומנית, מנכלית של תיאטרון לחישה, וגם יעל שבח, שהיא עיתונאית ופעילה חברתית. כל אלה באים לדבר, לדבר על המחבר, לדבר על איך אפשר לחיות ביחד, למרות המחלוקות ועם המחלוקות. אני פחות רוצה שניכנס, כל אחד עכשיו יגיד כמה הצד השני לא בסדר, זה לא שם, זה לא האירוע. האירוע הוא איך אנחנו יכולים לחיות כאן ביחד, עם אחד, כן. עם המחלוקות. חברי כנסת אישרו הגעה? כן, בהחלט, בהחלט יגיעו. אתה יודע, אני לא רוצה יותר מדי לדבר, כי אני לא רוצה לא זמבורות ולא רעשים. אני רוצה באמת את הציבור הרחב, השקט. אז אני רוצה לשאול אותך לעניין הזה, איך מתמודדים באמת בעת הזו, בימים האלו, מה שנקרא, עם הזמנה של הציבור הרחב, שבקלות זה יכול להפוך לאירוע של מחאה כנגדך, כנגד חברי כנסת מהקואליציה שצפויים להגיע? אגב, אני חייבת לומר לך, נדב, שאני גם לא נגד מחאות. אני חושבת שמחאות זה כלי לגיטימי. השאלה היא, עד כמה? מה אנחנו מוכנים לשלם עבור מחאה? מחאה צריכה, בהחלט יכולה, צריכה להיות, אבל צריך להבין, גם תוך כדי המחאה, איך מוחים, ואיפה הכבוד ההדדי, והשמירת מרחק, והפרטיות, היא צריכה להיות שם. אז אני מאוד מקווה שאנשים יכבדו את האירוע. אין לי סלקטור בכניסה. אני באמת נוהגת להשאיר את סוכתי פתוחה, ומי שרוצה יכול להיכנס. אני מקווה מאוד שזה לא יהפך לאיזה אירוע שייצור בלגן, רעש ושנאה, כי זה ממש ההפך מהמטרה שלשמה התכנסנו. בוא נדבר אז על חילי טרופר לפני שנסיים את השיחה שלנו. חשבת על חבר כנסת אחר, חברת כנסת אחרת, לעשות איתה את שיתוף הפעולה הזה, או שישר אמרת חילי טרופר? קודם כל, חילי טרופר הוא חבר, והוא איש מקסים וראוי. חשבתי עליו, כמובן שיכולתי לעשות את זה עם עוד חברי כנסת אחרים, מהאופוזיציה, כי יש אנשים טובים. בוא, נדב, אולי אתה תתפלא לשמוע, אבל אני מאמינה שרוב רובם של חברי הכנסת באים לעשות טוב. אנחנו יכולים לחלוק על הדרך, איך מגיעים לטוב, אבל באמת רובם רוצים לעשות טוב לאזרחי מדינת ישראל. ולכן אפשר למצוא עוד חברי כנסת, אבל חילי היה בהחלט האדם הראשון שפניתי אליו, ואני שמחה שהוא נענה לאתגר, ואני מקווה שנצא כולנו מרוצים מהאירוע, ונמשיך ונקיים אותו, וכמו שאמרת, לאו דווקא בסוכות, כלומר, לשבת ולדבר על המחלוקות בינינו, זה לא שווה אחרי לשבת ולדבר על דברים שאנחנו מסכימים, כי אם אנחנו מסכימים, אז בואו מתקדמים הלאה, אז לשבת ולדבר על מה שאנחנו חלוקים בו, זה הדבר הנכון, זה האתגר, ואנחנו נמשיך ולעשות אותו גם במושב. אוטוטו אנחנו מתחילים את המושב, מושב החורף של הכנסת, ואני מקווה שזה יהיה ספתח טוב, להתחיל מושב בריא ונכון, שיקדם את כל מדינת ישראל, ולא רק ילבה את המריבות. כן, כאמור, כנס החורף מתחיל ממש בעוד כשבועיים. חברת הכנסת, סגנית השר האוצר, מיכל וולדיגר, נאחל לכם הצלחה בסוכה הזאת.